טוב, ערב טוב לכולם, שהקדוש ברוך הוא ימלא משועותיכם לטובה. זכו לברכה, הצלחה בכל מעשי ידיכם. אני אשאל היום שאלה, ונפתח עם שאלה בעזרת השם. איזו לדעתכם מצווה הכי נצרכת ליהודי? מה המצווה הכי נצרכת ליהודי? מה אתם אומרים? שמחה. אושר. אושר. מצווה, מצווה. איזה מצווה? איך? אהבת השם? אהבת ישראל. איזו מצווה? מצווה. איך? קבל את אביך ואת אמך. טוב, אני אפתח היום בשיחה, בעזרת השם יתברך, מאוד מאוד חשובה. תכף אני אגיד לכם מה המצווה החשובה ביותר בעזרת השם. אני מאמין שכולכם פה נחשפתם, שמעתם, יש כאלה שגם ראו מה שהיה ביום חמישי האחרון. יהודים יקרים שהלכו לקדש שם שמיים, הלכו לשמוח בשמחת מצווה, הילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שבזוהר הקדוש מובא שמלאך המוות אומר, אין דין במקום שרבי שמעון בר יוחאי נמצא בו. ולפעמים בן אדם אומר לעצמו, ריבונו של עולם, מה זה? זו תורה וזו שכרה. אנשים הולכים לקיים מצוות, זה מה שיוצא מזה בסוף. כל מיני שאלות שעולות לבן אדם. אז לפני שאני, בעזרת השם, אנחנו נדבר על כל העניין הזה ונביא ככה, מדברי רבותינו כמובן, אנחנו לא מתאמרים לומר מה הקדוש ברוך הוא פה מחפש ומה הוא רוצה, כי אף אחד לא באמת יודע. כמובן צריך לשים לב תמיד לפרטים קטנים שקורים בכל מיני דברים. זה דבר שהוא כללי, שכולנו כאן צריכים לעשות חשבון נפש. אבל לפני זה אני רוצה דווקא, הרי איזה קהילה הייתה שם? באיזה קהילה קרה כל העניין הזה? תולדות אהרון. יופי. מי זה האדמו"ר שנפטר, הגדול של התולדות אהרון? מי זה? מישהו יודע? רבי אהרון רטה, זכותו תגן על כולנו, אמן. אומר רבי אהרון רטה, בעל השומר אמונים, זה של התולדות אהרון, זה האדמו"ר הגדול שלהם. כותב כך. הנה המצווה הגדולה ביותר, רבותיי. לעתיד יתעלו בזכות מצוות האמונה. אמונה. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. השם, אתה רק טוב, אתה עושה רק טוב בעולם. לעתיד יתעלו בזכות מצוות האמונה בעליות רבות בלי שיעור וחקר. יראו לנו את הימים האפורים, הימים הקשים, הכישלונות והעצבויות, וזה שהגרוש עושה לך בעיות ולא משלם לך מזונות, ואני יודע מה, ואשתך לא נותנת לך לראות את הילדים, ואתה זרקה אותך מהבית, ואת עוד לא התחתנת, ואת בעיות עם חס שלום עם הלידה, אני לא יודע מה. אם שם נחזיק באמונה, תקשיבו למילים שהוא כותב פה, זה בעל השומר אמונים היה אדם, מביא לרעיון, אומר הרב, תדע, ששכר של יתר כל המצוות בתורה, לא ייזכר ממש לגבי מצוות האמונה, שהאמונה שקולה נגד כל התורה, והיא עמוד העולם, ועמוד וקיום כל התורה והיהדות. אומר הרב, לעתיד לבוא, יראו לך שמירת שבת, יראו לך את התפילין, יראו לך את הצליעות, יראו לך מחקת כל מיני תמונות, מה זה צדיקה, כשרות, פסח, יראו לך יום כיפור, איך היית, התננת, התפללת, יראו לך את הכל. אבל זה יהיה אגורות, אגורות לעומת האמונה, אומר הרב. הימים האלה שלא מצאת חניה בחוץ והסתובבת, הסתובבת ובאת בכל זאת, אמרת, אני בשיעור הזה לא מצפן. אמרת להתחתן עם השידוך הגדול, תקופה שהרב, זאת הייתה אשת חיי, אשת חלומותיי. דקת אשתי, אם עזבה אותי הרב. אני שבור, לא יכול לקום. שמעת זורה שלי, תדע לך אם אתה תעמוד בה. תעמוד ותגיד, השם הכל לטובתי. אתה אוהב אותי, השם. שני דברים שצריך תמיד לדעת ולזכור, רבותיי. דבר ראשון, הכל זה השם. אין מקרה בעולם, אין מקרה בעולם. הכל זה בורא עולם. שמעתי את האימא של ילד בן 19, מצפת. לא ספרים, לא קורא לכם עכשיו ספרים. אומר לכם מה שמעו, שמעו אוזניי. אימא, שהילד שלה בן 19, שנפטר שם בכל העל. תקשיבו טוב מה היא אומרת. אני שמעתי את זה באוזניים שלי. איזה אימא צדיקה. הבן שלי אומרת, קנה כרטיסים לרשבי. הם גרים בצפת, אמר לה, אימא, אני אוהב ללמוד תורה. הוא בחור ישיבה, לומד תורה. מה את אומרת, ניסה לרשבי או לא? אמר לו, מה שאתה רוצה.
אמר לה, טוב, קנה כרטיסים, רוצה לנסוע. אחרי שקנה את הכרטיסים, מכר אותם, לא רוצה לנסוע. תקשיבו לסיפור, היא מספרת האימא. קנה שוב פעם כרטיסים, גם אותם הוא מכר, פעמיים. מכר את הכרטיסים, קנה פעם שלישית ונסע. כשהוא בדרך לשם, הוא מצלצל לאימא שלו, אומר לה, אימא, אני מרגיש משהו לא טוב, אני לא יודע מה זה. אימא, את יכולה, תתפללי עליי חזק. הוא מגיע לשם, אחרי כמה זמן שהוא שם, מתפלל וקורא תהילים, מה שהוא עושה. הוא מצלצל אליה שוב פעם, הוא אומר לה, אימא, אני מרגיש ברוך השם הרבה יותר טוב. יופי, אני שמח עכשיו, הכל טוב. והוא נפטר, אומר את אימא שלו. הבן שלי היה צריך ללכת. אם זה לא היה במירון, זה היה באוטובוס פה בצפת. אם זה לא היה בצפת, זה היה ב... הוא היה צריך ללכת, ככה היא אומרת. ואז היא אמרה, שם השדרן אמר לה ברדיו, אני, טוב, תודה רבה, היא אמרה איזה כמה מילים, תודה רבה, תודה. ואז היא אמרה לו, לא, רגע, רגע, אני רוצה רק להגיד מסר אחד לעם ישראל. היא אמרה, הייתי עם דמעות בעיניים. המסר שלי זה, שכמה שאנחנו רחמנים, הקדוש ברוך הוא יותר רחמן מאיתנו פי מיליון ויותר מזה. כי לא חלו רחמך מרחם, כי לא תמו חסדיך, כי מעולם קיווינו לך. האבא של הילד בן ה-13, ילד בן 13, ידידיה משהו, זיכרונו לברכה. אבא שלו היה איתו, ועם עוד ילד קטן שלו, בפנים בכל המצב הזה שם. והוא הצליח האבא להוציא את הילד הקטן, האבא גם ניצל, הילד בן ה-13 נפטר. האבא שלו אומר, את זה אני שומע באוזניים, חבר'ה, לא אמרו לי את זה. האבא שלו אומר, הבן שלי זכה להיכנס לישיבה של רבי שמעון בר יוחאי, אני לא זכיתי. רבי שמעון לקח אותו למעלה לישיבה שלו, אני לא זכיתי. אומר האבא, אני יודע דבר אחד, שעכשיו הבן שלי צוחק עליי על זה שאני בוכה עליו. חבר'ה, זה לא ספרים, זה לא בן אדם בא לכם, זה ספר לך פה סיפורים. זה אנשים שעכשיו עברו את מה שהם עברו, הם תוך השבעה, יום יומיים אחרי הם מדברים. אתה שואל, רגע, אבל רגע, רגע, אבל מה קורה פה? למה הם נכתפו? למה? אתה יכול להבין את החשבונות שמיים? הנסתרות לשם אלוקינו והנגלות, לנו ולבננו עד עולם. אומר רבי אהרון רטה, תדע לך, אם אתה תחזיק באמונה ולא תערר אחרי השם, אתה תראה את התפילין שהנחת, את השבת ששמרת, את זה ששמרת נגיעה והלכת בצניעות, שזה דבר עצום. ליד האמונה זה אגורות. זה אגורות, חבר'ה, זה אגורות, זה אמונה. תקשיבו למילים. לעתיד יתעלו בזכות מצוות האמונה בעליות רבות בלי שיעור וחקר. אתה תגיע לכאלה מקומות בעולם העליון שאתה לא תבין. עד שכל השכר של כל יתר המצוות לא ייזכר ממש לגבי מצוות האמונה, שיש כולה נגיד כל התורה. אמר לי חבר אתמול בכולל, יהודי יקר, אמר לי, זה אני שמעתי, לא שמעתי את זה אני. הוא אמר לי, ככה הוא שמע. ילד אחד בא לאבא שלו, לפני ההילולה של רבי שמעון, תקשיבו, זה דברים של אמונה קרו שם. אומר לו, אבא, אני מתחנן אליך, אבא של יוסי, הוא לא מסכים לו לבוא, הוא לא רוצה להביא אותו למירון. אולי תתקשר אליו, תגיד לו שאתה תשמור עליו. תמו סיפור, לא תאמינו מה קרה שם. האבא אמר, למה הוא לא רוצה? הוא לא רוצה לקחת אותו. אז אבא, אתה תתקשר, תגיד לו שיבוא איתנו, אתה תשמור עליי ועליו. האבא אמר, טוב, התקשר לחבר שלו. שלום, מה שלומך, אח יקר, איך אתה מרגיש לזה? מה, אתה לא מביא את הילד למירון? לא. תשמע, נשמע, בוא, אני לוקח את הילד, תביא את הילד שלך, אני אשמור עליו, אני אקח אותם, מה תדאג? אני אשמח איתם, נהיה איתם. השתכנע, נתן לו את הילד. גם הבן של האבא, וגם הבן של החבר של האבא, שניהם נפטרו. בשבעה, הרי שניהם יושבים שבעה. זה שלקח את הילד, ששכנע את החבר, תן לי את הילד, יושב שבעה. בא אליו החבר, לנחם אותו, שהוא בעצמו צריך לנחם אותו. בא אליו, זה שלקח את הילד, יושב מוריד את הראש, לא מסתכל עליו. אז הוא אומר לו, יצחק, למה אתה מוריד את הראש? אומר, אני לא יכול להסתכל עליך, אני לא יודע מה להגיד לך, אני לא יכול. אמר לו, תרים את הראש, הקדוש ברוך הוא כתב לבן שלי איפה להיפטר, באיזה תאריך, באיזה שעה, זה לא קשור אליך. אתה שומע כאלה סיפורים, אתה אומר, איפה אני רק לוקחים את החנייה, אני משתגע, נוגח בקירות, אני נוגח. זה סיפורי אמונה רבותיי שלנו, שאנחנו נתעורר.
ונתחיל לחיות את השם. את השאלות שאנחנו מולים לנו בראש כבר שאלו לפנינו הרבה הרבה צדיקים, משה רבנו. משה רבנו עלה לשמיים להביא את התורה, הנה עוד מעט שבועות. הוא עולה לשמיים ואומר את הגמרא, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא שקושר כתרים לאותיות. תקשיבו, תקשיבו, סיפור בגמרא. בורא עולם עושה כתרים לאותיות, יש את האות ה', ב', ג', ד', אז יש אותיות מסוימות שיש להם כתרים, שעת נס גץ. הוא רואה שין, הוא רואה כתר. אומר בו, משה רבנו, בורא עולם, מי מעכב על ידך? למה אתה עושה את הכתרים האלה? יש אותיות. אומר לו, עתיד לעמוד צדיק אחד לסוף הדורות, ועקיבא בן יוסף שמו, רבי עקיבא, שעתיד לדרוש, לא על האות, אתה רואה את האות שין? לא עליה. הוא עתיד לדרוש על הקוצים של האות, למעלה, טילים של הלכות, אלפי הלכות. מה אתה יכול לדרוש? אני אתן לך את האות א' ב', דבר עליה, נו מה? א', א' זה אלופו של עולם. בסדר, דיברת על כמה מילים אמרת, אבל אתה יכול לדבר על הקוץ. רבי עקיבא על הקוץ, היה אומר אלפים של הלכות. אומר משה רבנו, מה? יש כזה בן אדם בעולם? תראה לי אותו. בורא עולם לוקח את משה רבנו, תראו מה קורה פה, 2000 שנה קדימה. ומשה רבנו יושב בשורה השמינית בשיעור של רבי עקיבא. כאילו עכשיו רבי עקיבא חי, הכל הכל. משה בדור שלהם עכשיו. תחשוב איזה כיף זה, אה? לוקחים אותך לדור של משה רבנו. אתה מתאה לי מארון הכהן שם במדבר. משה רבנו נמצא עכשיו אצל רבי עקיבא בכולל. שורה שמינית. אצלהם, לפי החוכמה שלך, היית יושב בשורה יותר קדימה. משה בשורה השמינית. ורבי עקיבא מתחיל להגיד דברי תורה. תש כוחו של משה רבנו. למה? נחלשה דעתו. למה? חלשה דעתו. הוא לא הבין מה רבי עקיבא מדבר. רבי עקיבא אומר דברי תורה, משה לא מבין מה הוא אומר. אתה יודע, אני לוקח עכשיו לאיזה שיעור של איזה רב רציני, אתה יודע, הלכה, משהו, גמרא, ואתה רק מתחיל, אתה לא מבין מה הרב רוצה ממך, אתה בא לך לקום ללכת. מה הוא אומר פה? אתה יודע מה זה לשבת במשה רבנו, שיודע את כל התורה, יושב אצל רבי עקיבא, לא מבין מה הוא אומר. תש כוחו של משה. עד שאחד התלמידים אמר לרבי עקיבא, הרב, מאיפה החידוש הזה? מאיפה הבאת את החידוש הזה? אמר לו רבי עקיבא, הלכה למשה מסיני. משה רבנו עתיד להעביר לכולנו את זה. אז משה שמח, למה אני עתיד לקבל את זה מבורא עולם טוב? אז אני יודע את הכל. אמר משה רבנו, תראו מה זה הענבה. ריבונו של עולם, יש לך כזה צדיק? תן את התורה על ידו, אל תיתן לי את התורה, שהוא יוריד את התורה לעם ישראל. תראה, זה בן אדם צדיק זה, שהוא יוריד את התורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, את כנסת לי בחשבונות, אתה לא יודע מה מומי, עזוב. תשאיר את זה לי למי לתת את התורה. אומר משה רבנו לבורא עולם, ריבונו של עולם, הראית לי תורתו. איזה גדול. תראה לי את הסוף שלו, תראה לי את השכר שלו. בטח הוא נפטר בגיל 120, עם מלא תלמידים מסביבו, בשיבה טובה, יושב על איזה מיטה מזהב. תראה לי אותו. והקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו, איך הרומאים תפסו את רבי עקיבא. רבי עקיבא מת במיטה משונה, גויים תפסו אותו. הגויים אמרו שאסור ללמוד תורה. הם עשו צו, מי שילמד תורה מת. הוא לא רק למד תורה, הקיל קהילות ברבים, לא ספר אותם ממטר. תפסו אותו, הגויים אמרו לו ככה, אתה מצפצף. תפסו אותו, לקחו מסרק עם סכינים. אתם ראיתם פעם מסרק עם מחטים, סכינים? והתחילו לסרק לו את הבשר. היו חותכים לו את הבשר, נזכה. והוא היה צועק שמה ישראל, שמה ישראל. משה רבנו רואה איך לוקחים את הבשר שלו ושוקלים במקולין, במתליז, התליז, שים משקל, שים צחוק מהבשר שלו. משה רבנו, אדון הנביאים, שכל רז לא הניס לו, יודע את כל הסתרות, כל הבריאה הוא יודע. אין חידוש בעולם שבן אדם יביא ומשה לא יודע אותו. אין צדיק בעולם שיביא חידוש ומשה לא יודע אותו. מה שמשה יודע, שום בריאה לא יודעת. ומשה רבנו עומד מול הקדוש ברוך הוא בשמיים, לא פה. ואומר לו, מה זה בורא עולם? זו תורה וזו שכרה? מה זה? הם הולכים, הוא הולך, הוא מקיים מצוות, מקיל תורה, הכל, מה, איך, למה? משה רבנו צועק בשמיים. מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? אה? שתוק! כך עלתה במחשבה לפניי. במופלא ממך, אל תדרוש. אל תשאל שאלות, משה. בפשטות הוא לא ענה לו. בעומק, אומרים המפרשים, הוא ענה לו. מה הוא עונה לו בורא עולם? מה עונה לו בורא הקדוש ברוך הוא למשה? משה לא מבין מה קורה פה. משה רבן לא מבין, אז איך אנחנו נבין? אבל חזל אומרים שהוא כן ענה לו, רבותינו. מה הוא ענה לו?
כשתפסו את רבי עקיבא הרומאים וסרקו את בשרו, והתלמידים היו מסביבו, מה הוא צעק? שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני? אחד. ואחר כך הוא המשיך. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. תלמידים אמרו לו, הרב, עד כאן? מה זה עד כאן? איך אתה עושה דבר כזה? הורגים אותך, חותכים אותך, ואתה אומר שמה ישראל? בוא, אדם צריך לצעוק. להגיד מה קורה פה, בורא עולם, לצעוק לשמיים. אמר להם רבי עקיבא, לתלמידים, כל החיים שלי אני קורא את הפסוקים האלה בבית כנסת. ופסוק אחד שאני קורא אותו, כל החיים שלי אני בצער עליו. ואני תמיד אומר לבורא עולם במחשבה, ריבונו של עולם, מתי הפסוק הזה אני אוכל לקיים אותו באמת, לא סתם להגיד אותו. איזה פסוק? שאנחנו אומרים בפסוקים, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך. מה זה בכל לבבך? מה, יש לך שתי לבבות? שני לבבות יש לנו, הלב אחד. לב אחד, אז מה לזה? לבבך. למה לא לבך? אומרים חז"ל, שני יצריך. יש לאדם בלב שלו יצר הרע, וגם יצר הטוב. ובורא עולם אומר, גם כשבא לך, גם שכיף לך, גם שסבב לך, וגם המצוות שאתה נהנה מהם, שאתה מקיים אותם בכיף, זה טוב. אבל גם דברים שלא בא לך, גם דברים שאין לך כוח אליהם. הרב, קשה לי, אני מצניעות מאוד קשה לי, יצחקו עליי, אין, זה יצר, גם יצר, אתה צריך למסור, צריך למסור נפש. רבי עקיבא אומר, בכל לבבך, מה אחר כך הוא בכל נפשך. מה זה בכל נפשך? שגם לפני שאדם נפטר מן העולם, וגם אם הוא לא מבין למה זה קורה לו, ולא משנה באיזו צורה, וגם אם יארגו אותו הגויים, הוא יגיד, שמה ישראל, אני מקבל את זה באהבה. אומר רבי עקיבא לתלמידים, כל החיים שלי אני אומר את השמה ישראל הזה בבית כנסת, בבית מדרש. ותמיד אני חושב, בורא עולם, מתי זה יגיע אליי? לכן עכשיו, סוף סוף זה יגיע אליי, אני אומר שמה ישראל. כי כל כך רציתי את זה. ככה הוא רצה לפטר מן העולם, בקידוש השם. מה עונה הקדוש ברוך הוא למשה, שמשה אומר לו, למה ככה הוא נפטר? שתוק, כך עלתה במחשבה לפניי. איזה מחשבה? המחשבה של רבי עקיבא. הוא רוצה להיפטר ככה מן העולם. הוא חושב להיפטר ככה מן העולם. הוא מבקש את זה. אתה שואל למה? אתם יודעים, אני אגיד לכם היום חידוש בעזרת השם יתברך. מי שיזכור את מה שאני אומר לכם עכשיו, בשם רבנו בחיה. זכרו מה אני אומר לכם. מי שיזכור את הרבנו בחיה הזה, בחיים הוא לא ישאל שאלות על בורא עולם. בחיים. לעולם לא תהיה לו שום שאלה. אבל הוא תמיד צריך לזכור את זה. יצרה, תפקיד שלו להשכיח לנו את מה שאני הולך לקרוא לכם, אבל זה צריך לזכור כל החיים. אומר רבנו בחיה, תכף אני אקרא את זה, אני אסביר רק לפני. שכל מאורותיו של האדם בעולם הזה, כולל הפרנסה, כולל אשתו, כולל בעלך, כולל הילדים, מתי ייפטר, איפה ייפטר, הכל חתמנו על זה בשמיים, אנחנו רצינו את זה. לפני שבאנו לפה, השם הראה לנו כמה מסלולים. אמרנו לבורא עולם, את המסלול הזה אנחנו רוצים. אני רוצה להיות גבוה, אני רוצה להיות עם שיער ארוך, אני רוצה להיות עם טלטלים, אני רוצה להתחתן בגיל 30, אני רוצה להיפטר מן העולם במקום פלוני, ביום פלוני, בשעה פלונית. אמרנו את הכל, אומר רבנו בחיה, תקשיבו. כל הנבראים כולם נבראו בחפצם ורצונם. בורא עולם לא הביא אותך בכוח, אומר הרב. על כוחך אתה נולד, נכון. אתה נולד בכל מקרה, אבל אומר בורא עולם, אתה תחליט איפה אתה רוצה, מה אתה רוצה. שמה? והקדוש ברוך הוא הודיע לכולנו, בראשית הבריאה, כל ענייניהם כולם. הוא הודיע לכל, לבן אדם את הכל, מה יהיה איתו? וכל המקרים העתידים לבוא עליהם. איפה תגור? איזה פרנסה תהיה לך? תקשיבו למילים. והודיע עליהם ימי חייהם כמה זמן תחיה. ומיטתם, איך תהיה? איך תיפטר? אתם שומעים מה כתוב פה? אומר הרב. וגם עניין מזונותם, אם יהיו ברווח או בצער, אם על ידי עצמם או אם משל אחרים. אם את תהיה עצמאית, בבית עשי ציפורניים, או לא, תעבדי אצל מישהי. אם אתה תפתח איזה פלאפל, או תהיה איזה נהג אוטובוס, אני יודע, לא יודע. עצמאי או לא? הכל אנחנו חתמנו, תשמע מה אומר. ועל זה אמרו חז"ל, כל מעשה בראשית, לדעתם נבראו, לצביונם נבראו, כמו שאנחנו אומרים, ויוכלו השמיים והארץ, וכל צבעם. שהכל רצו וקיבלו. אתם מבינים, חבר'ה? לכן רבי עקיבא, כל מה שעבר עליו, מה תמיד רבי עקיבא אמר?
כל מן דעביד רחמנה לטב עביד, הכל זה לטובה. אבל הוא אמר עוד משהו. ואהבת לרעך, מה אמר רבי יעקב? ואהבת לרעך, כמוך זה כלל גדול בתורה. בפשטות של הפסוק הזה, של מה שאמר רבי עקיבא. ואהבת לרעך כמוך, פשטות, אני צריך לאהוב את החבר שלך, כמו שאתה אוהב את עצמך. קשה מאוד. אומר רבי נחמן ברסלב, אתה יודע מה העומק של זה? אתה יודעת מה העומק של זה? תקשיבו מה העומק של זה. אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, ואהבת לרעך כמוך, היינו, ואהבת, תאהב, תקבל באהבה, ואהבת, תקבל באהבה לרעך, את הרע שלך. את כל הרע והאיסורים והקשיים הבאים עליך. תאהב את זה. איך אני אוהב את זה? כי תדע שאתה ראוי שלפי מעשיך, אחרי כל האיסורים והקשיים שיש לך, עדיין בורא עולם מתנהג עמך ברחמים. טוב השם לכל ורחמיו. אין יותר רחמן מהשם, חבר, כמה שננסה להבין. אין רחמן מהשם. הוא מסתכל נצח לבן אדם. אנחנו רואים גוף עכשיו. גוף עכשיו. רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן על כולנו. אתם יודעים, בזוהר מובא סיפור מבהיל. זוהר פרשת נשא. הזוהר מספר שרבי עקיבא היה לו 9 תלמידים, הם היו ביחד 10. הם נקראו בזוהר חבריה. הייתה ביניהם החברים אהבה שאין כדוגמתה. תקשיבו, זוהר מבהיל מה קרה שם. והזוהר מספר שרבי שמעון פשוט בחר אותם בדקדוק רב, הם היו צדיקים עליונים. ואז הם התחילו ללמוד תורה ביחד עם רבי שמעון, והוא התחיל לגלות להם סודות שלא התגלו מבירת העולם, ממשה רבנו, מהר סיני. סודות מהר סיני, אף אחד לא מכיר אותם. וכשהוא התחיל לגלות הסודות בעדרה רבה, 3 תלמידיו מתוך 10, 3 נפטרו במקום. מתו במקום. הם באים ללמוד תורה אצל רבי שמעון, נפטרו על המקום. אומר הזוהר הקדוש, ורבי אבא, שהיה מחיי מתים, תנה, היה עצוב מאוד מאוד מאוד. נכנס בעצבות, 3 חברים שלי מתים, לומדים פה תורה אצל רבי שמעון? מה זה? זו תורה וזו שכרה? רבי שמעון צוחק, אתם יודעים מי זה רבי אבא? רבי אבא זה שכתב את הזוהר. מי כתב את הזוהר? לא רבי שמעון. רבי שמעון כבר נפטר. רבי שמעון אמר לבן שלו, מה להגיד לרבי אבא לכתוב? הזוהר אומר, רבי אבא זה כותב הזוהר. רבי אבא כותב הזוהר, זה שכתב את הזוהר. תנה מחיי מתים עצוב. 3 חברים שלו נפטרו. הוא לא הבין איך זה יכול להיות. רבי שמעון צדיק יסוד העולם, מה זה? רבי שמעון מחייך לו בפנים, והוא בוכה. מה זה פה, תגיד, מה זה? כשהם ישבו לבד, רבי שמעון חיכה לאיזה מומנט שהוא והוא יהיו לבד, לא ליד כולם. ואז יום אחד רבי שמעון יושב עם רבי אבא לבד בחדר. אמר רבי שמעון בר יוחאי מילה אחת, בום, שם קדוש, ופתח לרבי אבא כמו מסך מול השמיים, ככה פתוח. פתח לו את השמיים. ורבי אבא מסתכל, הוא רואה את 3 חבריו שנפטרו. שמלאכי העליון מעלים אותם למקומות, והם מקבלים כל כך הרבה גן עדן שם בשמיים, ותענוג, שהם בכאלה תענוגות, הם קיבלו כזה שכר שרבי אבא היה בשוק. אומר שם הזוהר, נערות הפרסמון, דברים הכי הכי גבוהים שתנא יכול, שצדיק יכול לקבל. הוא ראה איפה הם נמצאים? אומר הזוהר, מאותו יום לא עזב את הבית של רבי שמעון בר יוחאי. אמר, אותו לא עוזב לעולם. איזה מי זה רבי שמעון בר יוחאי? אתה יודע מה זה בורא עולם? איך אומר דוד המלך? דרך אמונה בחרתי, לא רוצה לחשוב כלום, זהו, רק השם, רק אמונה, אמונה, אמונה. שני דברים צריכים היום לקחת אותם איתנו, רבותיי. דבר אחד אין מקרה בעולם. איך אנחנו אומרים? בנים אתם לשם אלוקיכם. אומר אבן עזרא, בנים אתם לשם אלוקיכם. אחר שתדעו שאתם בנים לשם. והוא אוהב אתכם יותר מאב לבן. אל תתגודדו על כל מה שיעשה. אתם בנים של השם, אז אל תתגודדו. למה? אומר אבן עזרא, כי כל אשר יעשה לטובו, ואם לא תבינו את הטוב הזה, כמו שלא יבינו ילדים קטנים את המעשה אביהם, רק תסמכו עליו. השם עושה רק טוב לנשמה של האדם. רק טוב. אנחנו מברכים בתפילה, הטוב שמך הוא לך, נאה להודות. חסד ורחמים מלא כבודו. חסד ורחמים מלא כבודו. כל העולם בחסד ורחמים של השם. האל הזה נותן ואת העולם כולו, בטובו, בחן, בחסד, ברווח, שימו לב, עוד פעם במה? וברחמים רבים. מה אנחנו אומרים בסליחות?
ניפלנה ביד אדוני. למה? למה? כי רבים רחמה, אין רע, אין רע, אין רע בעולם, אין אצל השם רע. בעל התניא כותב, עיקר האמונה שלשמה ירד האדם לעולם, לידע שאין רע יורד מן השמיים. אין כזה דבר רע. אין כזה דבר רע, תכניסו לראש, אין כזה דבר רע. לכן, לא משנה איזה קושי יעבור על האדם. לא משנה מה יעבור, תמיד ידע מול העיניים. הכל זה השם. איך אומר האדמו"ר מקומרנה? אומר האדמו"ר מקומרנה על הפסוק, תמים תהיה עם השם אלוקיך. פסוק שכולכם מכירים, נכון? תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה אומר הפסוק הזה? אומר האדמו"ר מקומרנה שהיה נביא השם. פירש רש"י, התהלך עמו בתמימות, בלי הרהורים, אחר מידת הדין. לפעמים בקושי על בן אדם. אל תחשוב מה, איך, למה. שש, הכל לטובתי. שימו לב למשפט שהוא כותב פה. לידע באמונה שלמה פשוטה. פשוטה. כתינוק בן יומו. שאלופו של עולם ממש בכל תנועה, ואין שום דבר במקרה. שמע, איך הם נחליקו שם, ואין מקריות, נשמה, מה זה מקרה פה? מי שראה רק את הקטע שהם עברו שם, מחילה, אני לא בא לבקר אף אחד, כן? נגיד לכם למה אני לא בא לבקר אף אחד. דרך אגב, האמא הזאת עם הילד שלה שנפטר, עם שהוא מחס הכרטיסים, היא אמרה, אין לי טענה לאף אחד, כך היא אומרת, אין לי טענה לאף אחד, כי הכל זה השם. איך נתנו לאנשים כל כך רבים לעבור באזור הזה? בוא תגיד לי, מי זה נתן להם לעבור שם? אני אגיד לכם מי נתן להם. השם לקח את העיניים לשוטרים, לשופטים, לכולם. עיניים להם ולא יראו. כולם בובות פה. אם השם רוצה שיקרה משהו, נגמר, כולם בובות. אתם יודעים שרק היום מבינים איך כל שנה יש ניסים ברשב"י? יש שם מקומות הרבה יותר מסוכנים מהמקום הזה שם שנדחסו שם אנשים. הרבה יותר מסוכנים. רק היום הם עולים על זה. איך עד היום לא קרה כלום? יום שישי, הייתי, אני בדיוק עובר דירה, אז יש מלא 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 קרטונים, אתה יודע, מחוץ לבית כזה, בתוך הבית, כן, במרפסת, מחוץ לבית. אז אני אומר לאשתי בתמימות, תגידי, מי אחראי פה על הפחים? כאילו, איפה שמים אותם בחוץ? מתי שמים אותם בחוץ? כאילו, איך זה הולך פה? אז היא אומרת לי, אני לא יודעת, אני אבדוק. אמרתי לה, טוב, אחרי שעתיים, זה היום שישי, אתה יודע, לפני שבת באנו מהר, חזרנו הביתה. שעתיים לפני שבת, סליחה, שעתיים אחרי הסיפור הזה שככה אני מדבר איתה, מישהו שולח הודעה למזכירות של הטלפון של המזכירות, תמונה של הבית, ועושה הקלטה. שלום עליכם, אני שמח מאוד שאני גר ליד הרב עכשיו, כך הוא כותב, כך הוא אומר בהקלטה. ואני אומר לכם זה תמימות. ואז הוא אומר שמה, אני רק רוצה להגיד לכם, אם אתם צריכים עזרה, אני פשוט אחראי על כל הפחים בעיר. אם אתם צריכים עזרה... אשתי אמרת לי, אני לא רוצה להגיד לך מה הוא אומר, תשמע מה הוא שוב, תשמע מה הוא אומר. אני שומע לי בהליום. איך אין מקרה בעולם, הכל תיק תיק מסודר פה בעולם. היום ישבנו בכולל, תקשיבו טוב. זה סיפור שאני מכיר, אבל היום הוא עשה סעודת הודיה, הוא עושה זה כל שנה. יהודי יקר בכולל שלנו, צדיק. הרב יצחק קוראים לו. הרב בית כנסת, רב צדיק, יהודי צדיק. הוא, ברוך השם, הביא לעולם 7 בנות. כל שנה בת, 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 7 בנות. אבא שלו אומר לו, בונה, יאללה, תביא לי בנים. מה קורה פה? בוא לשמע, אבא, הכל מהשם, איפה אני? לא, אני לא אחראי אלא, אתה מבין? אמר לו, אני רוצה בנים, בנים, נו, יאללה, נכדים. אבא שלו. אשתו של הרב יצחק נקלטה להיריון. חודש, חודשיים, 3 חודשים, 4 חודשים, 5 חודשים. אבא שלו היה חולה סכרת. הם לא בודקים מה יש להם בבטן, אף פעם. הם קראו לילדה השביעית בת 7. זה סגולה שהילד הבא יהיה בן. כן. ואבא שלו נפטר בזמן שאשתו של הרב יצחק בהיריון כאילו באמצע, 5-6. מגיע לבית החולים יום 4 בלילה, יולדת. מה יולדת? בן. עכשיו הוא נפטר הסבא כבר. והוא כל כך רצה בן. יום 4 יולדת, תקשיבו טוב. זה בלילה היה. יום 4 בלילה, ממש לפנות בוקר, יודע, לקראת 50 קילו, אח של הרב יצחק חולם את האבא בחלום. הוא אומר לו מילה אחת בחלום. חזרתי. חזרתי. עכשיו הוא בכלל לא ידע שהאשתו של ההוא, ילדה של האח שלו, והוא לא ידע את כל... ואז אמרו לו שילדה. עכשיו תקשיבו עכשיו מה קורה פה.
המילדת, באה לאמא שילדה, אשתו של הרב יצחק, אומרת לה, אני חייבת להגיד לך משהו בנוגע לילד. היא נבלה, מה קרה? חייבת להגיד לך משהו? מה, דברי? חמש אצבעות ברגל שמאל של הילד, השלוש אצבעות במרכז, לא הזרת והשלוש והגודל. הן קטנות מאוד משאר האצבעות, מאוד קטנות וצמודות, לא מופרדות. זה עוד מעט הוא יגדל, נעשה לו ניתוח וזה וזה. עכשיו, מה הקשר? מה הקשר? מה קרה פה? אבא של הרב יצחק היה חולה סכרת, שבוע לפני שהוא נפטר. עשו לו ניתוח ברגל, משהו כזה שבוע, עוד כמה זמן, עשו לו ניתוח ברגל שמאל, קרטו לו את שלושת האצבעות האלה. היום הוא אומר לי, תקשיב, הילד כל היום, אני לא מאשן ואשתי לא מאשנת, הוא כל היום מתעסק עם סיגריות. כאילו, אתה יודע, דמוי, מקפל, אני תופס אותי, ילד קטן, כיתה בית. הוא לא רואה אף אחד מאשן. אבא שלי היה מאשן מבהיל אבל. אבא של הרב יצחק היה כל הזמן מאשן, מאשן תמיד עם סיגריות. הילד כל הזמן עושה כאילו מקפל ניירות, עושה ככה. ועכשיו אף אחד לא מאשן בבית. הוא אומר לי, תקשיב, זה כאילו משהו, אמרתי לו, אז עכשיו אתה מגדל את אבא שלך, מה אתה רוצה? מחזיר לו, כיבוד הורים. כשהוא נכנס, צריך לעמוד רק, אתה יודע. דבר הזוי. חבר'ה, שני דברים אני רוצה לומר היום, בעזרת השם. דבר ראשון, הכל זה באמונה, והכל זה רחמנות של השם, אבל רבותיי היקרים, אחיי, אחיותיי, אסור לנו להתעלם מכך שבורא עולם מטריע ומטריע ומטריע שנתקרב אליו באמת. וכל אחד יגיד את זה לעצמו, סניר, תתחיל לחזור בתשובה באמת, תסתכל לאנשים בעין טובה, תפלל באמת, תשמור את השבת כמו שצריך, תתפלל, תעבוד את השם. השם כל הזמן מטריע, בתקופה האחרונה זה התראות, אתה רואה פיגועים שם, ואלה מסכנים הולכים לישיבה, יורים שם עליהם, אתה לא יכול ללכת בירושלים, אנשים פחדים לרדת לה ברחובות, שלא יקבלו מכות. חבר'ה, הקדוש ברוך הוא, דקה בן אדם היה פה, דקה אחרי הוא כבר לא פה. מה אנחנו משקיעים בעולם של שכירות? העולם הזה שכירות, אני אף פעם לא ראיתי אדם שנכנס לבית, שכירות, עושה מטבח אנגלי. ראיתם פעם כזה דבר? ראיתם פעם מישהו שעושה מזכיר רכב, השכרה, עושה מגנזיום, סנרוף, עניינים, דבר כזה. למה לא? תעשה, מה הבעיה? אגב, אני פה שנה, חצי שנה עם הרכב, מעיף אותו. למה אתה לא עושה בבית מטבח אנגלי, אתה מביא עם ספות מאור, עושה, אני יודע מה, תוקע כל מיני, עושה גבס. מה אני אעשה את זה? אגב, אני עוד שנה, שנתיים הולך קונה בית. בבית שאני קונה, שם אני אעשה מטבח אנגלי. למה אנחנו משקיעים בסחירות? ימי שנותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות, 80 שנה. צריך לחדוף רבותיי אחרי המצוות, זה מצב לא פשוט. לא פשוט. הקדוש ברוך הוא מראה לנו כמה אנחנו קוראים לסוף. לכן כל אחד מאיתנו יצא מפה עם חיזוק ויגיד השם, הכל זה טוב, הכל רחמנות, אבל גם בד בבד עם זה שהשם רחמן, אי אפשר להתעלם מכך שהוא מטריע פה. מעורר אותך, מעורר אותך. אי אפשר להתעלם מזה. כשבן אדם מחדיר את זה ללב, אז הוא מבין, העולם הזה פספוס, מה יש לי, מה אני משקיע בעולם הזה? מה אני מחשבן להיים, מחבן? לא, פעם מישהו, באמצע שיעור, אני אומר, מי מקבל שמירת הברית? הוא שולח הודעה. הוא אומר, למי אתה שולח הודעה? הוא אומר לי, חכה רגע, אני מדבר עם חברה שלי, נראה. מה זה דברים האלה? שומר את הברית, שלום ביי. לא, אבל תעזוב אותי, תעזוב אותך, היא לא ביי, לא אשתך. שלום, זה שלום על ישראל. אתה שומר, אני גם הולך מתחתן, נגמר הסיפור, מה זה? מה עוד, שמע, רב, איך אני ללכת בצניעות? אני מתקשר לבחור. אמר לי, שמע, אמרתי, אני יוצא מישהי, אני ממש מתחזק. אמרתי לה, שאני רוצה שתתקרב לשם, שתשים עליה צניעות. הדרכתי אותך לעשות את זה, עשה את זה לא בחוכמה. אבל היא קמה הלכה וזה לא רוצה לו. אמרתי לו, קודם כל איך שאתה מדבר, זה לא מקופים בבן אדם, מסבירים, בואו לשיעור, בואו. לא עושים דברים כאלה, אבל צריך להתחזק רבותיי, אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר לבוא להגיד, טוב, שמע, מה נעשה? זה לא מקרה רבותיי. זה לא מקרה מה שקרה פה. זה הכל, איך אומר אדמו"ר מקומרנה? אין שום דבר מקרה, אין אם זה דבר גדול, בין אם זה דבר קטן. ואם אתה מאמין, יהיה לבך סס ושמח על שזכית להיות יהודי. אם אתה אדם מאמין, תרקוד כל היום. תרקוד. כל היום, ריקודים, ריקודים. חבר, מי מהצעירים פה? אין לו ציצית. אין לו עדיין ציצית. תרי"ג מצוות כל רגע. ואני אתן לו עכשיו, וישים על עצמו בעזרת השם 40 יום. בלילה לא חייב. אתה מוכן? אתה מוכן, צדיק? אל תפחד, זה לא כבד, זה קל דווקא.
בלי נדר, בלי נדר. מגיע לו מחיאות כפיים לצדיק הזה. איפה דוד? תנו לו שיר, תנו לו שיר. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך. מי עוד רוצה להרים את היד שנראה? מי עוד רוצה מהגברים? ישר כוח. ישר כוח. מי עוד? תרי"ג מצוות כל שנייה. כל שנייה. טוב, בוא נברך אותם. מי שמדוני מבורך מטב דלם, מי שברך אבותינו, יברך את היהודים היקרים שקיבלו על עצמם ציצית, שהקדוש ברוך הוא ימלא שעות ליבם לטובה. אמן. תח להם מוצרו הטוב. כל אשר יפנו, השכילו ויצליחו. חני רצון אומר. אמן. מי מהבנות בעזרת השם מוכנה? בעזרת השם, בעזרת השם. קבל על עצמה. קבל על עצמה 30 יום שמירת נגיעה. הנה, מגיע למחיאות כפיים לגברת, יאמר לה, איזה צדיקות, איזה. איש עם אדוני מברך מטב דלם, איש ברך אמותינו יברך את? איך? ליאור בת הילה. יש עוד מישהי? מה השם? איך? בכל? ימית אביבית בת? חיילה אוסנת? אריאלה אוסנת. מה השם? נויה בת מאיה. עוד מישהי? שהקדוש ברוך הוא ימלא משעות לבכן לטובה. זכו לברכה וישועה. זיווגים הגונים. כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו. תמיד תהיו עם שמחה על הפנים. חן היא רצון אמר? אמן. מי מהגברים פה, בלי נדר, קבל על עצמו 30 יום שמירת הברית. מי הגבר הראשון פה? מגיע לו מחיאות כפיים, איזה צרבות. בכל הכוח, בלי נדר, בכל הכוח. מה השם שלך? בר. בן, מה השם האימה? שרה? שרה. יש עוד מישהו צדיק פה? הנה עוד יהודי יקר. וואי וואי, מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מהתחלה. מה שהיה. מה השם? רז. רז, בן? לימור. מי עוד? מהגברים. אופה, איזה תותח, איזה תותח. אל תירא ישראל, אל תירא, כי היגו אריה הלא אתה. אשריך ישראל, איש שם אדוני מברך מטב דלם, איש ברך אבותינו, יברך גם את היהודי היקר. מה השם שלך? אורל בן? אורלי. שהקדוש ברוך הוא ימלא משעות לבכם לטובה. זכו לברכה וישועה. כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו. כן אני רוצה לומר? אמן. מי יקבל פה מהאנשים והגברים בשנה הקרובה? לא ללכת לחוף ים מעורב. וואי וואי, מגיע מחיאות כפיים לבנות. הגברים פה ישנים. נראה לי משנים כבר בחוף, השם מלאכים. זו ברכה חזקה. יש עוד מישהו או מישהי? איש עם אדוני מבורך מאותיו עוד עולם, חזק אח שלי. מי שברך אבותינו ואמותינו, יברך את מי שקיבל עצמו בעזרת השם יתברך, בלי נדר, בשנה הקרובה, לא לדרוך בחופי עם מעורבים. זכות זה הקדוש ברוך הוא יפתח לכם מוצרו הטוב. זכו לברכה וישועה. זיווגים הגונים. פרנסה בשפע. תשובה שלמה. חני רצון אומר? אמן. מי קבל על עצמו בלי נדר? בשנה הקרובה, לא להיכנס לאירועים מעורבים. אתה? מגיע לך מחיאות כפיים. מגיע לך, מגיע לך. מי עוד? אתה בחוץ, נותן נשיקה לחבר שהתחתן. אח שלי מכילה לא יכול לקייס בפנים, אני, מה אני אעשה? אומר לו מזל טוב וביי. מה השם שלך? אדם? אדם בן עמוס. מי עוד? למעלה? איש שם אדוני מברך מטב דלם, איש שברך אבותינו יברך את אדם בן עמוס, שהקדוש ברוך הוא ימלא משעות לבך לטובה. זכה לברכה וישועה. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח. כן יהי רצון אומר. אמן. מי מהבנות מוכנה לפני שאנחנו חותמים את הערב הקבלה בלי נדר האחרונה? פעמיים בשבוע, צניעות. כן? מגיע מחיאות כפיים לבנות למעלה. שמח בני בחלקך,
לא תיקח גם את שלך, אשמח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. איש עם אדוני מברך מתבדל המשבח עם אותנו, יברך את הבנות שקיבלו עצמם בלינדר פעמה בשבוע הצניעות, שהקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, תזכו לזיווגים הגונים, הצלחה בכל מעשה ידיכן. אין לי רצון לומר? אמן. חבר'ה, מי שירצה מהגברים והאנשים, בעזרת השם, אחרי השיעור, עכשיו, פה איך שהם מסיימים את השיעור, לקנות את הספר מדוד, 55 שקלים, או במזומן או בביט, ילך לדוד בסוף השיעור. מי שירצה, כי אני הולך אחר כך, 2-3 דקות אני פה. דבר שני, מי שתרצה או ירצה לקבל סרטונים לטלפון, כל יום סרטון, אני נותן לכם עכשיו מספר טלפון, אתם שולחים למספר, מעוניינים להצטרף לקבוצה, ואז הבחור שם שולח לכם קבוצה, את הקבוצות, קבוצת גברים ונשים בהפרדה.